אנחנו היום נלמד שיעור על השמחה. תתחילו לשמוח. ואיפה הפסוק שמופיע בו מילה שמחה הכי הרבה פעמים בכל התנ"ך כולו? בוחן פתע. שמח תשמח. שמח תשמח, רעים אהובים, זה לא פסוק, זה ברכה. ויש לנו משהו יותר מזה גם. נו, טוב. נחמיה, פרק י"ב, פסוק מ"ג, מישהו של התנ"ך מוזמן לפתוח. מדובר על חנוכת חומות ירושלים בזמן נחמיה. שימו לב לפסוק, תתחילו לספור. ויסבחו ביום ההוא זבחים גדולים וישמחו, כי האלוהים שמחם שמחה גדולה. וגם אנשים הילדים שמחו. ותשמע שמחת ירופליים מרחוק. כמה? חמש. חמסה על הכל. אגב, זה אחד הפסוקים הבודדים בתורה, בתנ"ך, שמופיעה בו המילה שמחה גדולה. אני בדקתי פעם, יש בכל התנ"ך כולו, 8 פעמים שכתוב שמחה גדולה, זה אחד מהם, אבל פה זה הכי... הכי שמח. יש פעם אחת שמחה גדולה מאוד, אני אדבר על זה בהמשך, אבל באמת, זו שמחה מאוד משמעותית. במילה ותשמע שמחת ירופליים מרחוק, אני חושב שזה תיקון למה שכתוב בעזרא פרק ד' לבכי שהיה להם כשהם מייסדים את המקדש. שם כתוב שהבכי שלהם נשמע עד למרחוק. ואין העם מכירים כל תרועת השמחה לכל בכי העם, כי העם מראים תרועה גדולה והכל נשמע עד למרחוק. אז שם המרחוק הזה גרם את ההקפאה של בניין המקדש, העייפות, הבכיינות, החולשה, רפיון ידיים, וזה עצר את הבית בימי כורש. וכאן זה שמחת הבנייה. שמחה של בניין חומות ירושלים, וגם צריך להזכיר שזה לא היה קל. כל מי שזוכר את ספר נחמיה, הוא מתאר את ההתמודדויות המורכבות שהיו לו, איך מנסים לרפות את הידיים, איך מנסים להחליש אותו, איך מנסים לטוע בו כל מיני פחדנות, אין מבית, אין בחוץ, והוא מצליח להתגבר, וממש באופן מאוד מכובד. אגב, במגילת תענית יש יום. איזה יום היה היום? היום הזה של יפה אלול, זה מה שכתוב בפסוק, אבל זה לא היה מושלם. במגילת תענית כתוב שזה בזין אייר. זין אייר זה היה יום של, לדורות קבעו אותו כיום שמחה, כן? כי ביום הזה היה יום של חנוכה, שחנכו והרחיבו את חומות ירושלים, והרחיבו מה שנקרא את גבוהות הקדושה. ופה לומדים אגב את ההלכות הרחבת הקדושה. טוב, אז אמרנו, דיברנו שמחת הבניין. איפה מופיע, אמרנו, יש 8 פעמים שמוזכרת המילה שמחה גדולה. אז אנחנו היום נעבור עליהם. רובם זה קל. יש מקומות, אגב, שזה קשה, למה זה לא מופיע. ויש מקום אחד שבסוף אולי זה יהיה הליבה של הדבר שמציק לי, אולי תצטרכו לעזור לי קצת, בסדר? אמרנו 8 פעמים, אחד אנחנו יודעים, נכון? טוב, איפה עוד פעם? אני כבר, אנחנו בנחמיה, נזכיר עוד פעם אחת בנחמיה. זה מה שכולנו זוכרים, היום שבו אצל נחמיה הם בוכים בראש השנה, נכון? אז אקרא לכם את הלשון. כולם מכירים, ראש השנה בוכים. אל תתאבלו ואל תבכו, כי בוכים כל העם כשומעם דברי התורה.
למה הם לא שמרו שבת, היו נושאים גויות, היה קצת הרבה דברים שצריכים תיקון. לכו, אכלו משמנים ושתו המתקים, ושלחו מות להן החולה, כי קדוש היום אדוננו, ואל תעצבו כי חדוות אדוני מעוזכם. והלכו כל העם לאכול ולשתות ולשלח מות לעשות שמחה גדולה, כי הבינו בדברים אשר הודיעו להם. הבינו שמה? חדוות השם מעוזכם, שזה גם כן, אגב, שמחה גדולה מאוד, דיברנו על זה בעבר, מופיע גם כאן, כן? פה פעם יחידה בכל התנ"ך כולו. זה פה בהמשך הפסוקים. ויעשו כל הקהל השבים מנשה וסוכות, וישו בסוכות כאילו עשו מימי ישוע בן נון, כן? בני ישראל עד היום ההוא, ותהי שמחה גדולה מאוד. זה נחמיה, עוד נגיע לזה, בסדר? אבל בוא נדבר עכשיו על שמחה גדולה. יש לנו שניים בנחמיה, כן? עוד שניים נמצאים בדברי הימים. זה המקום הראשון שמופיע שמחה גדולה. סוף דברי הימים, א', כשדוד המלך אוסף את, את הזהב ומכין את הכל לבית המקדש, אז יש מופיע גם כן פעמיים המילה שמחה גדולה. פעם אחת שמחה גדולה כאשר לא רק הוא מתנדב, אלא גם האנשים האחרים מתנדבים. אז הוא שמח שמחה גדולה. אני אקרא לכם את הפסוק, דברי הימים, א', כ', ת', וישמחו העם על התנדבם, כי בלב שלהם התנדבו לאדוני, וגם דוד המלך שמח שמחה גדולה. מובן למה הוא שמח שמחה גדולה, זאת אומרת, לא בתרומה שלו, אלא מזה שהעם נסחף גם כן, וגם הוא התנדב תרומה גדולה. באותו פרק, בהמשך, כתוב שוב שמחה גדולה, ויאמר דוד לכל הקהל, ברכו נא את אדוני אלוהיכם, ויברכו כל העם לאדוני אלוהי אבותם, וזבחו זבחים וכולי, ויאכלו וישתו לפני אדוני ביום בו בשמחה גדולה. זה אותו טקס, כן, זה באותו טקס של של ההתנדבות, ופה, וימליכו שנית לשלמה בן דוד, והמשיכו לאדוני לנגיד ולצדוק הכהן. זאת אומרת, זה מתוך ההתנדבות הם ממליכים את שלמה ושמחים שמחה גדולה. בסדר? אז כמה שמחה גדולה יש לנו בינתיים? ארבע, נכון? אמרנו, יש שמונה? זה ארבע כבר יש לנו. עוד פעם אחת יש במלכים, כשממליכים את שלמה, אז גם כן שם יש שמחה גדולה. כשכתוב, ותיבקע הארץ לכולם מרוב שמחה. ממש הייתה שמחה גדולה שהמליכו את שלמה. נקרא לכם את הפסוק. פרק א', מלכים, פסוק מ"ה, והמשיכו אותו צדוק הכהן ונתן נביא למלך בגיחון, ויעלו משם שמחים, ותהום הקריה, זה השמחה, ולפני כן, הנה, פסוק מ', ויעלו כל העם אחריו, והעם מחיילים מחיילים ושמחים שמחה גדולה, ותיבקע הארץ בקולם. טוב, היה לו חמש, נכון? יש לנו עוד שלוש. שניים מופיעים אצל חזקיהו. חזקיהו הוא, כמו שאתם יודעים, הבן של אחז. אחז נקרא בשם הנחמד הזה. למה? מכיוון שהוא סגר את כל בתי הכנסיות. אחז סגר, כן? כל בתי הכנסיות, לא נתן שום אפשרות לאף אחד ללמוד תורה. בקיצור, הבן שלו זה חזקיהו. מה? בית המקדש הוא גם עשה בצרות. מה בצרות שעשו בית המקדש? הוא בנה שם איזה מזבח לעבודה זרה. קיצור,
ויאסוף אחד את כל כלי בית האלוהים, ויקצץ את כל כלי בית האלוהים, ויסגור את דלתות בית אדוני, ויעש לו מזבחות בכל פינה בירושלים, ובכל עיר ועיר ליהודה עשה במות לקטר לאלוהים אחרים, ויחס את אדוני אלוהי אבותיו. זה אחז. חזקיהו הבן שלו, בן 25 שנה, מלך, ויעשה ישר בעיני השם, הוא פותח את זה, דלתות המקדש, הוא מטהר את המקדש, הוא מנקה אותו, ואז הם מתייעצים ומחליטים לעשות פעם ראשונה את חג פסח, אחרי כנראה הרבה שנים שלא עשו חג הפסח, והם שולחים אנשים לכל ישראל, להגיד להם, תקשיבו, חג הפסח, בואו, תדרגנו, צוחקים עליהם קצת, איכשהו, מצליחים לסחוף את הציבור, ופרק, דברי ימים ב', פרק למד פסוק כף א', ויעשו בני ישראל הנמצאים בירושלים את חג המצות שבעת ימים בשמחה גדולה. ומעלילים אדוני יום ביום, והלווים והכהנים בכלי עוז לאדוני. וגם בהמשך כתוב, פסוק כ"ו, ותהי שמחה גדולה בירושלים, כי מימי שלמה בן דוד, מלך ישראל, לא כזאת בירושלים. ואת מי דוד, עד חזקיה, לא הגיעו לווליום של שמחה גדולה. זה ווליום מיוחד כזה. אין. דוד היה. שלמה לא היה. זה כל כך כואב לי שאתה קורא את חנוכת המקדש, אתה מחפש את המילה, שמחה גדולה, אין. צפוי, לא? אין. כשדוד מתנדב יש. כשחונכים את, פותחים את המקדש, אין שמחה גדולה? הרבה יראה. בורחים שם. כתוב מימי שלמה בן דוד, מה אתה אומר? לא כתוב שם מימי שלמה בן דוד, כן. כשהכתירו את שלמה, ודוד, גם שלמה וגם דוד, שם היה שמחה, אבל שלמה זה רק בהכתרה, ודוד זה היה בהתנדבות, אבל לא בזה. בסדר? שאלנו אחד. מי זה האחרון? יונה. וזה, אני חייב לומר לכם, קלקל פה את כל השיעור. הרס את השיעור. אין שיעור יפה, סודר. יפה. אתה אומר, שמחה גדולה זה משהו רציני, שמחה זה משהו זה. בא, יונה, שלנו בא לגן. שנים אני הסתבכתי עם הסיפור הזה. חיפשתי פתרונות וזה. יונה, על מה הוא שמח שמחה גדולה? אה? כי כן? עשה את הדבר הזה. תרחם עלינו קצת, יונה. אתם מבינים פה את הבעיה? יש לך כאלה אירועים דרמטיים, כן? ופתאום בא לך יונה, על כיקיון שבין לילה היה, בין לילה עבד, הוא שמח שמחה גדולה. מה זה הסיפור הזה? אני באתי עם תשובה, לא ש... אבל אני מחכה לשמוע מכם תשובה. רק אני אגלה לכם סוד, שלפני שבאתי לפה, התייעצתי בבן שלי. אמרתי, אולי יש לך תשובה טובה, להבין מה קורה פה, אבל למה אני... בוא, אולי לכם יש תראות תשובה. מה הפסוק שם? אקרא לכם, טוב. יונה. טוב, סיפור יונה ידוע, נכון? כן? הוא רוצה להחריב את נינווה, זאת אומרת, הוא נשלח, הוא לא רואה, בסוף הוא הולך, הוא... והקדוש ברוך הוא מוחה להם וחורה לו, כן? חורה לו. ויאמר אדוני, היטב חרה לך. כי הוא אומר לו, טוב... טוב מתאים לחיי. לא זה דברי הדיוטי על אדמתי, אלא כן כדעתי לברוח לשישה, כי ידעתי כי אתה אל רחום חנון ורחום, מרח הפאי ורב חשב ונחם על הרע, עשיתם אני צחוק. ואתה, אדוני, קח נא את נפשי ממני, כי טוב מתאים לחיי. ואומר, אדוני, היטב חרה לך. ויצא יונה מן העיר, וישב מקדם בעיר, ויעש לו סוכה, וישב תחתיה בצל, עד אשר יראה מה יהיה בעיר.
וימן אדוני אלוהים כיכיון, ויעל מעל יונה להיות צל על ראשו, להציל במראתו, וישמח יונה על הכיכיון, שמחה גדולה. טוב, יש לכם תשובות? יש לכם מאות. אולי שמחה זה גם ניסיון, כמו האושר והעוני. זה ניסיון לכל זה. ניסיון. זאת אומרת, פור פספס. כאילו, על מה שמחת? זה גם אחר כך, הקדש בשביל... אני חושב שהקדש בהפוכה, את השמחה הגדולה הזאת. אחר כך בהפוכה, נכון? וימן אלוהים תולעת בלות השחר למחרת ותחת הכיכון ותיבש. והתעלף וישאל את נפשו למות, ויאמר טוב מותי מחיי. חלס, על מה? הוא לא ילד. ילד מילא, לקחו לו את היצוע, רוצה למות. בורא, משתלה, לא כלום. אבל ינה, נביא. כל העניין שיונה בכלל עשה את זה, שהוא ניסה לברוח לזה, זה בשביל לא לקטרג על עם ישראל. אז פה הוא רואה פתאום שהשם כן עוזר לעם ישראל, כאילו, פתאום צומח בצורה ניסית בשבילו. הכיכיון זה הרי הביטוי לדבר הכי זמני בעולם, נכון? נכון, אבל השם כאילו פתאום נותן לו מתנה ככה, אז הוא מבין ש... אבל יש פה, זה ברור של השוחו סוג של מחנך אותו עם הכיכיון, נכון? אחרי זה שאנחנו מסיימים את זה, אז בואו כאילו... אבל הכל, אבל... אז... יונה, אחי! מה אתה? סליחה שאני אומר... סליחה, אני אומר את זה מול יונה, אני מבקש סליחה. אבל זה נשמע כמו הנאה של סמים כזאת. בין לילה היה, בין לילה עבד. כאילו, משהו על זה, אתה שמח, ממה אתה שמח? הוא לא ידע שזה יעבד. כמו לילה מלכי קיון, יונה! כן, זה דווקא דבר זמני. זה דווקא דבר זמני. מה? זה גם הרי, גם הצמחה שלה הייתה בדרך. כל דבר שהוא בין לילה צומח, הוא בין לילה עובד, זה יסוד בעולם, לא צריך אפילו שזה קורס לסוציולוגיה, מה זה? אחרי שהוא ילך משם, מי אמר שזה יקרה כאילו תוך כדי שהוא שם? אין ספק שהסיפור הזה של הכיכיון הוא על רקע נינווה, נכון? נכון. שהוא אומר לאלוקים, אתה נחריב את נינווה, מה נחריב את נינווה? אני רוצה לומר, כן, אתה עושה פרצוף של תשובה, כן. אולי זה שמחה, השם עשה את הסברת אותי, כי השם רוצה להראות לו, כמו, כאילו, כמו שעבדת לנביא, יצורי כפיי, כאילו, מלא, לא שנייה אחת. אז להראות אותך זה טוב אותי מחיי. ככה גם אתה, כאילו, אתה, הדבר כזה פשוט, לא, באמת, לא היה ראוי לשמחה הזאת. מחנכים אותו דרך השמחה הזאת. בשביל להוכיח לו, אבל לנביא, שזה כן ראוי לשמחה. כן. להוכיח לו לנביא. טוב, התשובה שבאתי איתה בכיס. שעד היום לא הייתי מעיז לומר אותה, אבל היום אני מעיז לומר אותה. שיש בעולם, אתם בטח מכירים את הדרושה הזאת, חשובה מאוד להבין. הרב קוק כותב עליה, אבל היא כתובה בהרבה מקומות. יש בעולם לשמות תוהו ויש בעולם לשמות תיקון. כן? מה זה לשמות תוהו? אני כבר, אני זוכר בתור ילד כבר שמעתי את הדרושה ישראל כמה פעמים. על מדינת ישראל, לא כמו היום, כמו שהייתה לפני 50 שנה, 40 שנה, הרבה יותר בלגן מהשן היום, צריך למחוק את המדינה, להקים אותה מחדש. לפרק את המערכות המושחתות, לפרק את השעון המפייניקי, את מערכת המשפט לפרק, את הצבא צריך לפרק, להרכיב אותה מחדש, את נדבה צריך לפרק, להרכיב אותה מחדש. זה לא ממש תור, יש תור תור, יש תור מוחלט, ויש תור נגיעות של תור, מה שנקרא, כן? הרי מה השם אומר ליונה? כל ספר יונה, זה עניינו לבוא לומר, אל תביא לי את עולם התור לחיים, כן? מה אתה אומר לי? תחריב את נינווה כיוון שהיא מקולקלת? הרי זה בדיוק ההפוך שאני אומר לך. בוא ניקח את נינווה, נשפר אותה, נעשה לה תיקון, בוא נעשה זה. עולם ישן עדי יסוד נחריבה, זה האינטרנציונל של הקומוניסטים.
בוא נמחק, בוא נשמיד, בוא נפוצץ, בוא ניקח מיליונים, נרעיב אותם, נמית אותם. זה מה שהם עשו, כן? כי אנחנו רוצים לתקן את העולם במלכות שדי, ואנחנו נעשה עולם של שוויון, אחווה, צדק, הארת פנים, חיוכים, peace and love. כן? איך נעשה את זה? נשמיד כמה מיליונים, נמחק את הרע, נקים משהו טוב. אז רע הם עשו, טוב, לא כל כך הצליחו. זה לא עובד ככה בחיים. בחיים זה, זה לא... לפעמים אין ברירה, זה מה שקורה. אבל הקדוש ברוך הוא בא ליונה, זה לא הדרך, זה כמו הסיפור של אברהם וסדום. באופן טבעי, כל אחד מאיתנו, לא יודע אם כל אחד מאיתנו, אני, היו כמה רגעים בחיי שהייתי אומר, אברהם, דחילק, תירגע, תן לאלוקים להשמיד את סדום, רק נרוויח. ומה אתה מתפלל על אבי מלך שהקדוש ברוך הוא יעצור בד אבי מלך ונגמור את הסיפור עם הפלישתים וחלס נא הבעיה הפלסטינאית וזהו. אני רואה שאתה מזדהים איתי, לפחות חלק. וזה מסוגל להביא לבן אדם שמחה גדולה. יש בעולם התוהו כוחות שמסוגלים להביא שמחה גדולה. ואני לא רומז פה רמזים פוליטיים. נו, יש כאלה, יש כאלה שמשווקים. הרעיון הפוליטי שבא ואומר, בוא נפרק את הרבנות הראשית, בוא נפרק את מערכת החינוך, בוא נפרק את מערכת המשפט, בוא נפרק את מערכת הבריאות, בוא נפריט, בוא נעשה... סמוך על האנשים, הם בסדר. אלוהים עשה את האדם ישר. מה? שלמה המלך אומר, אלוהים עשה את האדם ישר. כן. אלוהים עשה את האדם ישר. ויש משהו מאוד, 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 מאוד קוסם ברעיון הזה, ברעיון הזה. באמירה, זאת אומרת, בוא נמחוק את הרע, וזו שמחה גדולה מסוכנת, שהיא מסוגלת להביא אחר כך את ה... לבקש נפשו למות. כי העולם אותו לא יודע לבנות. כי כל בנייה, הגמרא אומר, איך אומר הפלא יועץ, אדם מתכנן לבנות במאה ואפילו במאתיים ובמאה. בדוק, נסו. אל תנסו, כן תנסו בעת. כל בניין שבנייה, הבנייה שבנו את צפת, לא היו בה משברים? הו-הו, איזה משברים. אני, תבדקו, כל ישוב ביהודה ושומרון, שבנו אותו, לא היה שם משברים? היה אינטריגות, לא היה מחלוקות, לא היה מי בראש, לא. ושבנו את תל אביב לא היה? את ירושלים לא היה? איפה לא היה? איפה לא היה? כשהקימו את הישיבה פה לא היה? היה. וככה בונים. ככה בונים. וזה, זה כל, למה אנחנו קוראים את ספר יונה ביום כיפור? כי אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, הבנו את המסר, לא הורסים, מתקנים. זה יום כיפור, לא מחריבים. אם אתה יכול, נעשה מאמורות, נברא העולם. עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב, עוד שלב, תקן. זה כל הסיפור של יונה, נכון? זה כל הסיפור של סדום, שמנסים לתקן אותה. אברהם, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אני איתך, אני זורם איתך. 50, 45, מה? אני הולך איתך עד הסוף, עד שתגיד, עד שאברהם הולך למקומו. כן?
הקדוש ברוך הוא בסוף מכיר אותנו, כאילו? כי אין שם שום פוטנציאל תיקון. בנינווה היה פוטנציאל תיקון. אבל בסדום לא היה פוטנציאל תיקון. לא. נכון, אבל בסוף, נכון, אבל זה חלק מתיקון, זאת אומרת, אנחנו בעולם שהוא במהלך תיקוני. כל פעם שהעולם הוא במהלך תיקוני, אז האלוקים נותן לעולם את האוויר, את המרווח, להתקדם, להשתפר, לצמוח. ערך אפיים, זה מה שכתוב אצל יונה שם, שהוא ערך, איך כתוב שם? אני ידעתי כי אתה אל רחום חנון ורחום, ערך אפיים, מה זה ערך אפיים? זה ערך אפיים. אלוקים יש לו קצב אחר מהקצב שלנו. יש לו סבלנות שהדברים התפתחו. ורב חסד וניחם על הרעה, יום, כן, יום אחד כמו אלף שנה, אלף שנים כמו יום אחד, אלף שנים בין החקים כמו אלוקי יעבור. ערך אפיים של השם, כי הוא אומר, אני יודע איך זה בסוף התפתח. וכל הרעיון של עולם אותו, אנחנו מכירים אותו. מאיפה מכירים אותו? מכירים אותו מבריאת העולם. כמו שאתם יודעים, כדי שאנחנו עשה אדם, התייעץ עם המלאכים. מה דעתכם? הצבעה, מי בעד, מי נגד. והיו כאלה שאמרו לו, ריבונו של עולם, עזור, מה אתה תעסק עם הדברים האלה? העולם הזה מלא שקרים, העולם הזה מלא זה, מלא, יש קלקולים, יבוא היטלר, גוש קטיף, בעיות, זה לא פשוט. והקדוש ברוך הוא כתוב, תשליך אמת ארצה, משליך את האמת לארץ, והמלאכים אמרו לו, מה אתה שואל, ריבונו שלום, אתה זורק את החותם שלך לארץ? כן. אז הוא דכתיב, באמת מארץ תצמח, וכל אחד מבין שהשלכת האמת לארץ היא לא מחמד שאלוקים מבזה אותה, אלא מחמד שהוא רוצה שהיא תצמח מהתעוררות הדלתתא. ואלוקים בוחר להוביל את העולם למסלול של תיקון, לא למסלול של תוהו. לא אלה שאומרים או הכל או לא כלום. הכל או לא כלום זה תוהו. ואנחנו מדברים, ויש בתוהו, צריך לדעת את זה, יש בתוהו שמחה גדולה. היא רגעית. אבל היא גדולה. היא גדולה כמו, לא יודע מה, כמו דוד המלך שזה. בתור יש שמחה גדולה, שהיא נדירה. יש שמחה גדולה של ספר נחמיה, שהיא שמחה שבאה מתוך עמל גדול, כן? ויש שמחה גדולה של דוד, שהיא מאוד הגיונית. שמלאכת שלמה שהיא מאוד הגיונית, ושחזקיהו שזה מאוד הגיוני, שזה גם כן מעמל גדול, כן? ויש שמחה רגעית, היא לרגע בהיי היי, היי רציני, כן? אבל היא לא, אנחנו מכירים את זה מהחיים הרבה, זאת אומרת, מה שמתואר פה זה ציור של החיים. בחיים יש את זה המון, אפשר לראות את זה הרבה פעמים. סיפור קטן. זה סיפור... צריכים שזה חגורות פתיחות. סיפור עובדתי. פעם אחת קשרת לי אישה אחת. היא אמרת לי הרב, אני לא מזדהה בשמי. אני מעולם החרדי. אני חרדית. תהליך חרדי, ילדים יודעים את עמוד התורה החרדים, מגרים בסביבה חרדית. אבל יש לי לשאול אותך שאלה. טוב. אני ובעלי שנינו היינו שחקני תיאטרון, לפני שחזרנו בתשובה,
ראינו את האור, חזרנו בתשובה, אמרנו לגור בקהילה חרדית, בדרך לכולל, למדנו, פרנסה וקושי. והנה יום אחד, הציעו לבעלי לחזור לשחק בתיאטרון שבו הוא שיחק בעבר. בית לסן. לא מכיר, הייתי פעם את השם הזה, מופיע. והוא לא עמד הפיתוי, והוא הולך לשחק שם. גם בלילות שבת. הוא נוסע, חוזר מהתיאטרון, נוסע עד קרוב למקום שאנחנו גרים, יוצא מהאוטו, שם את הכובע, וחוזר הביתה. והוא שמח מאוד, עכשיו יש לו פרנסה בשפע. וזה, והוא בא לידי ביטוי. הוא היה שחקן, עכשיו הוא... חוט כפיים. מה אני עושה? זו השאלה. שאלה, זה לא משל. שאלה אמיתית. אז שאלתי אותה, רגע, למה לא תקימו תיאטרון בקדושה? שאלה של דוס, מה שנקרא. תקימו תיאטרון בקדושה? אמרתי, כבוד הרב, 30 שנה אני כבר עוסקת בשאלה הזאת. והגעתי למסקנה שזה בלתי אפשרי. אין לך מה שמושך קהל להציג בתיאטרון דתי. אין דבר כזה. למה אין? היא אומרת לי, כי בתיאטרון האמיתי מציגים את עולם התוהו. ואתה חי בעולם של תיקון. התיקון הוא לא כזה מעניין כמו עולם התוהו. עולם התוהו מעניין. כה אמרה האישה שהייתה בשתי עולמות. זאת אומרת, אני שנים מנסה. שנים אני מנסה. עשיתי ככה, עשיתי ככה, תקציבי, לבוא, ושם, כאן לא מגיע. כי אתה לא יכול להשיג מה שהם מציגים. והם מציגים את התוהו. ואת השמחה הגדולה של התוהו. ואתה, כדי לגלל סימן גדולה, אתה צריך לעבור או כמו דוד, או כמו נחמיה, או כמו חזקיה, או כמו שלמה, שממליכים אותו, שזה גם כן מהפך, כן? הוא מנסים להנליך את הדניה בן חגית, ואתה מתמודד. זה שמחה שצומחת בתוך התמודדויות. לא פשוטות. אז מה יותר פשוט? להביא לאדם את עולם התור, שהוא יושב רגל על רגל, עם שקית של פופקורן ושל ציפס, והוא שמח שמחה גדולה. או להזיע, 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 להזיע. זה לא סוף שמחה גדולה. זו הייתה התשובה שלה. אני לא חייב, לא, אתם לא חייבים לקבל את התשובה הזאת. אבל לדעת, יש דבר כזה. יש. שבו אנשים שהלכו על סמים, אל תשאלו, אבל הם יכולים לספר לכם שהם הגיעו לאי יותר מאשר נעילה ביום כיפור. ורגע, אחר כך הם בקש נפשו למות, זה משהו אחר. אבל יש דבר כזה. אין דבר כזה, וזה לא קל להציג את זה מול זה. אפשר. אתה אומר לבן אדם, תקשיב חביבי, אם אתה רוצה שמחה גדולה עכשיו, אני לא יכול להציע לך. אבל אני יכול להציע לך שמחה גדולה שהיא קיימת לדורי דורות. מסוג אחר. וכשיש בחירות, אתם צריכים לדעת, אתם יכולים לשים פתק בקלפי, איזה פתק אתה בוחר? יש שמציג לך אשליות של מזרח תיכון חדש, שזה עולם של טוב, נחריב יישובים, הכל יהיה בסדר. שזה הכל... פתרונות מעולם התור. לבין פתרונות מעולם דוד, מעולם תשובה, מעולם נחמיה, מעולם הבנייה,
בניית חומות ירושלים. זה שתי בחינות. לא לחינם, פורים הוא סוף השנה. אחרי ששנה שלמה עיזת, אז אתה יכול לסמוך שמחה גדולה. כן? ואל תתפתה לשמחה הגדולה של הקיקיון. שבינה אלה היה, בינה אלה עבד. ואחר כך, אדם הוא כל החיים תוסכל. עד כאן, בסדר? זה התשובה. אה, לא, לא. תכף, רגע, מיד, רטט, שנייה, קומה קומה. מה עניתי לה? וואו, לא יפה לספר. תת לה אבל פתרון. פתרון שלא להחריב את הבית. אתם רוצים לומר מה התשובה? לא. אמרתי לה ש... זה ברור שהמציאות היות היא מציאות בלתי אפשרית. זאת אומרת, המציאות של שקר. אדם חי כמו חרדי ומחלל שבת, ונמצא במקום של גילוי עריות. מה זה? תיאטרון זה גילוי עריות בדרך כלל. זה עולם של גילוי עריות. בין אם לפני הקלעים ובין אם אחרי הקלעים. זה כאילו, זה האווירה שם. ליצנות, גילוי עריות, כל חשיבה היא חשיבה של, של ליצנות וגילוי עריות. אמרת שבעולם שבו היא חיה, זה או-או. זאת אומרת, זה או... בעולם החרדי זה לא יכול להיות. זה לא יכול לגור ביחד. יש ניסיונות של כן להקים תיאטרון בקדושה, אבל לא בעולם החרדי. וזה... אני מכיר כמה אנשים שעשו את זה. עשו את זה ב... חלקם נכשלו וחלקם הצליחו. תיאטרון צפת. מה? תיאטרון צפת היה פה. תיאטרון צפת היה פה, בוגרי הישיבה, בטח. עשו תיאטרון. אבל אני יכול לספר לכם שאשתי פעם התעסקה עם זה. אני זוכר שפעם קיבלתי רשימה של מי שקיבל תקציבים, זה... כולם שמאל קיצוני. כאילו, הערבי המסכן, הערבי האומלל, המתנחלים המנצלים, המתנחלים הגזענים, כל מיני סרטים כאלה שכולם מקבלים תקציבי מדינה. ויש לזה הרבה רעש, אף פעם לא צריכו לתקן את זה. אגב, דיברתי עם שני חברים שהיו חברים בוועדה שמאשר את התקציבים, אמרו, איך אתה מאשר תקציבים לגברים כאלה? וזה, זה לא יאומן כמה שזה מוברג שם העולם התור. זו התשובה שאמרתי לה, זו תשובה מעשית. היא לא חזרה אליי, אבל נשמע שהיא שומעת. אמרתי לה, באופן שאתם חיים זה בטא, זה כאילו, זה הרס הילדים, הם גדלים על שקר. מה את עושה? נכון, עכשיו כולם נראים יפים, נכבדים, פה תוכלים לתמוד תורה, חוזרים, אבל הם... נהר מאוד הקליטו מה קורה פה. מה הם ילמדו? צריכה משהו מאוזן. זו התשובה, נחזור לסיפור פנינו, זה לא הנושא. נושא לא השאלה, נושא רק ה... שמחה גדולה מאוד. יש לזה סיפור, לא יודע אם סיפרתי לכם אותו, אבל זה סיפור מבהיל. זאת אומרת, הגמרא אומרת על השמחה הגדולה מאוד הזאת, גמרא בערכין, שאומרת ש... מביאה את הפסוק הזה, אומרת שמכוח אותה שמחה הגדולה מאוד, עזרא מצליח לבטל את יצר העריות, נגיד לעבודה זרה, ולהחליש את יצר העריות. באמת, היסטורית, זה ככה קורה. זאת אומרת, הרגע שבו העולם מתחיל לאט לאט לזנוח את העבודה זרה, בתהליך כמובן, וזה הרגע. זה הרגע של הקמת הבית השני, של... שחזל אומרים, זה השמחה גדולה מאוד, ואגב, יש לנו גמרא ביקורת על יהושע בן נון. למה לא עשית את זה אתה? גם אתה היית יכולה. משה לא היה מסוגל, הגמרא אומרת, כי משה לא היה בארץ ישראל, לא היה לזכות את ארץ ישראל, אבל יהושע, נכנסת לארץ, נכנסת לארץ ישראל. אם היית עושה את זה בשמחה גדולה מאוד, כמו שעשו את זה בעזרה בזמן נחמיה, היית מסוגל לבטל יצר לעבודה זרה.
ולכן כתוב, כי לא נעשה כאן מימות יהושע בן נון בלי ה. זאת אומרת, זה משהו, כשאדם מגיע לשמחה גדולה מאוד, כמו שהם הגיעו, לא של תור, אלא של עמל, כן, של התמודדות, יש לזה כזה אפקט, כזה תהודה, שהיא מצליחה לגוע בעולם, בשורש שלו, ולהסיר שם קליפה נוראה, שפועלת אלפי שנים. אבילה? זה מה שקרה? זה מה שקרה? תלמד ספר נחמיה. בגדול, שם הסיפור הוא הסיפור על, על, על סוכות שאחרי, תוך כדי העלייה לארץ, תוך כדי בנייה, תוך כדי התמודדות עם הקשיים, עם, עם, עם נישואי תערובת ועם חילול השבת, ועם, כאילו מה שאנחנו חווים היום פחות או יותר. בואו נאמר יותר מה שחוו בימי אנו באנו. בבניית המקדש. בעניין ירושלים. בעניין ירושלים, בעניין המקדש, בטח. ההתמודדויות סביב בדרך לי. כן? והתובנה שהם בדרך הנכונה, והם לא צריכים כאילו להתייאש. לא כמו שקרה בהתחלה שהם, מזרו ובל, שהם מפסיקים באמצע מרוב בכי, אלא הם מתמודדים, קשה, יש בעיות, בעיות בתוך הבית, כן? אבל הם ממשיכים, זה לא, לא נפתרו להם הבעיות, אבל הם, הם מתמודדים איתם מתוך שמחה, כמו רבי עקיבא כזה. ולא מתוך דיכאון. זה הסיפור בגדול. פרטים, עניין שם. אבל אני אולי אשאל אתכם, איך, זה, איך, איך השמחה הגדולה מאוד מצליחה לבטל את יצרת עבודה זו? אה? אתה אומר שכדור שם שמחה מלאים. בוא נקרא, נו. רגע, רגע. פרק עוד ב'. איך? מ' ג'. לא, זה שמחה גדולה. בשמחה גדולה מאוד זה לפני כן. בשמחה גדולה מאוד, זה בזין יר. אנחנו מדברים קטע על, על, על סוכות. סוכות זה ב... זה ב... חטא י' זין. ועשו כל הקהל השבים מנשה וסוכות, וישוב וסוכות כאילו עשו מימי ישוע בן נון כן, בני ישראל עד היום ההוא. ותהי שמחה גדולה מאוד. איך זה מבטא לקליפה של, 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 של עבודה זרה? יש לי תשובה. שלפני שבאתי לא היה לי עכשיו, ככה בזכותכם. אולי אתם לא יודעים, וברוך השם שאתם לא יודעים, וטוב שאתם לא יודעים. אבל עבודה זרה זה הדבר הכי עצוב בעולם. קוראים לזה? עצבים. למה קוראים לזה עצבים? כי זה עצוב. ולברור לכם למה זה עצוב, אז היו מקריבים שם קורבנות אדם, וילדים היו מקריבים. ועד היום, עד היום יש שיריים מהדבר הזה. לא יודע אם אתם מכירים את ה... החג העשור של השיעים. סורטים את עצמם. סורטים את עצמם מילא. אתם יודעים שהם פוצעים את עצמם. פוצעים. כמו שכתוב אצל אליהו הנביא שם ברק המל. עד שפוך דם עליהם. כמשפטם. כאילו זה הנוהג. הם רוצים לעשות נס, נכון? אז מה הם עושים? איך הם מתייפים לפני הקדוש ברוך הוא? לפני האליל שלהם, זאת אומרת, לפני העבודה זרה שלהם? במשהו של עצבות.
אם אנשים מתים תוך כדי, לא נורא. וזה העניין. מה? כן, אנשים מבכות. בוכה. התמוז בוכה, כן? מבכות התמוז. עבודה זרה זה עצבות. לא נגיד לכם, עצבות זה עבודה זרה. יש שמה כמו רבי נחמן כזה. חלילה וחס. אבל אין ספק שעבודה זרה זה עצבות. ויש שמה, לפעמים שמחה גדולה של טוב. לרגע כזה. אבל זה עצבות. ואם יש שמחה גדולה מאוד של קדושה, זה שובר את קליפת עבודה זרה. וכל השיעור הזה כמובן הכנה לפורים. שתהיו שמחים, שמחה גדולה מאוד. בקדושה.